אהלן, שלום חברים. רציתי לספר על חוויה שלי עם קורדיצפס. כן, אתם יודעים מה זה קורדיצפס כבר, כן? זה פטריה השנייה. זאת אומרת, יש שלושה פטריות הכי רפואיות בעולם, שזה אמניטה, קורדיצפס וצ'אגה. אז קורדיצפס הוא פשוט פטריה סוף הדרך. זה פטריה שהשתמש בה מלך סין, היא מאוד יקרה. יש כמה סוגים, יש את הסוג שיש להשיג אותו רק באזור מסוים בהימלאיה. זה הסוג שגדל מתוך זחל, מהראש של זחל. זה הכי יקר שבעולם, או פטריה הכי יקרה בעולם, עלה גרם 150 דולר, וקשה מאוד להשיג אותה, כמעט בלתי אפשרי, זה רק צריך קשרים. אז יש לנו פטריה, אותה פטריה קורדיצפס, מקלות צהוב כתומות כאלו, כמו בתמונה ששמתי שם בקבוצה למעלה. בקיצור, אני כבר שבוע משלב מיקרודוזינג, גם אני את המיקרודוזינג של קורדיצפס, וחייב להעיד שני דברים. א', היא באמת חזקה מאוד בקטע של להוציא פסולת מהגוף, להוציא רעלים. עשיתי ניסיון, אתם יודעים, אני השפן ניסיונות שלכם. עשיתי את הניסיון, ערב אחד חגגתי, שתיתי וכל מיני דברים, ובבוקר למחרת בקושי קמתי, וכמה שאני מכיר את עצמי, זה סגולה לקבל יום שחור למחרת. אצלי זה קשה מאוד אחר כך בבוקר לקום ולתפקד. פה פתאום הפתעה, לא הרגשתי כלום. מי שמבין, מבין, כן? מי שלפעמים, כן, אני בדרך כלל כבר לא עושה דברים כאלו, הייתה איזה פשוט סיבה מאוד מיוחדת. קיצור, אז לא הרגשתי שום אנגובר. גם שקמתי מאוחר, שזה בכלל לא רגע, לא, זה גם סגולה לקבל פשוט יום מפורק. פתאום קמתי, לא הרגשתי שחגגתי בכלל. אז, וזה ממש שונה ממה שאני בדרך כלל רגיל, אז אני מעיד בכך שהיא מאוד חזקה בקטע, זה נקרא אימונומודולטור ונוירופרוטקטור, לא יודע איך להגיד בעברית. עכשיו עוד דבר, בשילוב עם אמניטה, אני רוצה להגיד שאמניטה היא כן, אצל אנשים מסוימים, שיש כאלה בינינו, אחד מהם זה עבדכם הנאמן, היא יכלה, אתם יודעים, היא מגבירה את התכונות הקיימות כבר, ולפעמים היא מגבירה את מה שלא צריך, כגון עצבנות. בגלל שהיא מעילה את האנרגיות של בן אדם, מחזקת את ה... היא מחזקת גם את ה... מחזקת, אוקיי? אז היא מחזקת גם את העצבים. ולמרות שהיא נותנת גם מצד שני, תומך לזה שבעצם היא נותנת מהירות במחשבה כזאת שאתה בעצם רץ לפני הכעס שלך והכעס כבר מגיע למקום שאתה כבר שם. הוא לא בא למקום ריק, אוקיי? שאנחנו, מה זה כעס? בן אדם יוצא מעצמו, מה שנקרא, יוצא מהמידות. מה שנקרא, איזה סוג של אקסטזה כזאת, כן? מה זה אקסטזה? זה לצאת החוצה, דרך אגב. לצאת מהמידות שלך. ועם אמניטה אתה כן, לפעמים יצא מהמידות, אבל אתה כבר גם שם, המחשבה שלך רצה, והכעס שלך מגיע כבר למקום מוכן כזה. אז הוא לא יכול לעשות מה שבא לו עם האמניטה. אבל עם הקורדיצפס, בשילוב קורדיצפס, שמתי לב שאני בכלל לא כעס. אין. הקורדיצפס הוא מעגל את הפינות האלו החדות של האמניטה, כי אמניטה היא פטריה מאוד קרבית. והיא מומלצת לחבר'ה שעושים ספורט, לדעתי, אני לא יודע למה בצבא ובכוחות מיוחדים וכל מיני משטרה, למה לא משתמשים בהם, כי היא נותנת הרבה כוח וכוח בקיצור. אז מה רציתי להגיד? אז שני תועלת מהקורדיצפס שאני כבר אני מציין אותם, קודם כל אחלה, וגם אתם יודעים שאנחנו כבר קיבלנו אינטואיציה כזאת כבר באמניטה,
להבין מה קורה אצלנו בגוף. אנחנו יותר מודעים לעצמנו. ואני, כי אני כבר 4 שנים עם אמנית, אז אני פיתחתי את החוש הזה, ואני שומר על החוש הזה, ואני מרגיש שהכל זרם עוד יותר טוב בגוף. עם אמנית הכל זרם מצוין, הקורדיצפס, הוא הצליח גם את זה לשפר. מסתבר שהטוב הזה של אמנית יש עוד יותר טוב, וזה לא מפריע אחד לשני, אני מרגיש שממש שתי פטריות האלו חברות טובות, ועדיין לא אספתי ליונס מיין, רמת אריה יש לי גם, מי שמעוניין, דברו איתי, אני חושב לקיים את ההצעה של וישניב, דוקטור וישניבסקי, לקחת את שלושתם ביחד, אמניטה, קורדיצפס ורמת אריה. מי שרצה להצטרף מוזמן גם, זה ממש משהו נפלא, וחבר'ה, כל מי שסבל מהקטע הזה של עצבים, ואני יודע שיש כאלו, לא רק אני, סבלתי מזה, וטוב, לקחתי את זה כפרויקט, כחלק מתיקון מידות, יש מה לתקן, ברוך השם. אז עם אמנית הצלחתי חלקית, ועם הקורדיצפס, זה מושלם. אז כל מי ש... יש לו את זה, אז דברו איתי. יאללה, ברכה והצלחה, שבוע טוב.